הגמרא אומרת במסכת שבועות, בצדק תשפוט עמיתך, מכאן שצריך לדון לכף זכות. זאת אומרת שזה מצווה דאורייתא בעצם. אם זה פסוק בתורה, בצדק תשפוט עמיתך, וחז"ל לומדים מזה, דורשים מזה, שצריך לדון לכף זכות, אז זה מצווה דאורייתא, ובאמת מופיע בספר המצוות לרמב״ם, שזה מצווה דאורייתא לדון לכף זכות, מופיע בספר החינוך. הרבה מהראשונים מונים את זה כמצווה דאורייתא לדון בן אדם לכף זכות. זה לא איזה מעלה, מישהו דן את השני לכף זכות, מרגיש שהוא באמת איזה נשמה אצילית ועילאית. זה מצווה, ככל המצווה צריך לשמור שבת, וצריך לדון לכף זכות. השאלה שנשאלת היא, בפרקי אבות כתוב, הבאת דן את כל האדם לכף זכות. פרקי אבות זה לא ספר של מצוות, לא כתוב שם מקבל את אביך ואת אמך, לא כתוב ועשית מעקל לגגיך, כי זה כבר כתוב בתורה. פרקי אבות זה ספר של מוסרים ומידות, מעל המחויבויות הבסיסיות, תרי"ג מצוות, יש לנו שם מעבר לזה ומקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. מדאורייתא, אני לא יודע איפה זה כתוב במצווה הזאת, אבל מעבר לדאורייתא, תקבל כל אדם בסבר פנים יפות. ויש שם אין ספור דברים שזה עניינים של מוסרים ומידות. אז שמה כתוב בפרקי אבות, הבאת דן את כל האדם לכף זכות. רגע, זה לא מצוות עשה דאורייתא, זה רק עניין של מוסר, רק עניין של מידות מרוממות של בן אדם. אם זה מצוות עשה דאורייתא, כמו שחז"ל דורשים והרמב״ם אומר, אז זה לא צריך להיות כתוב בפרקי אבות, כמו שלא כתוב שם לא תרצח ולא תגנוב, אז גם לא צריך להיות כתוב בצדק תשפוט עמיתך. שאלה פשוטה, אבל בואו תראו סתירה, חס ושלום סתירה, אבל לכאורה בדברי הרמב״ם עצמו, הרמב״ם אמרנו מונה בספר המצוות, מצוות עשה דאורייתא בצדק תשפוט עמיתך, שצריך לדון לכף זכות. בואו תשמעו את הרמב״ם לא בספר המצוות, אלא בספר היד החזקה, בהלכות דעות, שם הרמב״ם אומר, הנהגות של תלמיד חכם. מה הנהגות של תלמיד חכם? לא יהיה צועק וצובח בשעת דיבורו. תלמיד חכם מדבר בנחת, כן? לא יהיה צועק וצובח כבהמות וחיות, ולא יגביה לקולו ביותר, אלא דיבורו בנחת עם הבריות. מקדים שלום לכל אדם, כדי שתהיה רוח הבריות נוחה ממנו. דברים שמדאורייתא לא מחויבים בהם. ודן את כל האדם לכף זכות. אותו רמב״ם שאמר לנו, שמדאורייתא בצדק תשפוט עמיתך, המונה בספר המצוות, שהתחייב שידון את חברו לכף זכות, אותו רמב״ם אמר לנו בהלכות דעות, מספר בשבח חברו ולא בגנותו, אוהב שלום ורודף שלום, ודן את כל האדם לכף זכות. אז זה עניין של מוסר, של מידות, או עניין של מצווה דאורייתא? השאלה צועקת, כן? אומר החפץ חיים, אני אתן לך את הכלל. כשמדובר בבן אדם שאתה מכיר אותו, חבר, שכן, ידידה, בדודה, מכירים את הבן אדם ויודעים שהוא אדם ירי שמיים, הכל חפצים לראה את שמך, הולך לבית כנסת להתפלל, בדרך כלל הוא אדם בסדר, למרות שאני לא בודק אותו בדקויות, עד כמה הוא צדיק נשגב, אבל הוא אדם ירי שמיים שמוחזק לירי שמיים, כמו שכל אדם יש לפעמים יצר הרע, ונכשל לעתים שהשם יזכה אותנו אם נצל מהיצר הרע. אם זה כזה אדם, מצווה דאורייתא לדון אותו לכף זכות. אם אני פוגש אדם ברחוב, לא יודע מה הוא ומה טיבו, אני לא רואה אותו עם כובע וחליפה, או כן רואה אותו, אבל זה לא אומר שום דבר, אבל אדם שאני לא מכיר אותו, עלה אדם זר לאוטובוס, דרך לי על הציפורן החודרנית. עכשיו אני לא יודע אם הוא עשה את זה בכוונה כי הוא קם בבוקר עם החלטה לעצבן אותי או שבטעות בדיוק קרה לו והוא לא שם לב ובאמת מישהו דחף אותו. הוא אחד כזה שאני לא מכיר אותו ולא יודע מה הוא ומה טבעו, גם בוא נאמר שחזותו לא מוכחת עליו, אז אדם כזה הוא נעלם מבחינתי, אז אולי הוא לא ירא שמיים, אולי אני לא חייב מדאורייתא לדון לכף זכות, אבל מדרך המוסר והמידות הישרות שתדון גם אותו לכף זכות. תראו איזה יופי. כשחז"ל אומרים לנו במסכת שבועות, לדון לכף זכות ובצדק תשפוט עמיתך, כתוב שם, הבאת דן את חברך לכף זכות. חברך, אתה מכיר אותו. הרמב״ם שמונה את זה אומר, הבאת דן את חברך לכף זכות. בפרקי אבות מה כתוב? הבאת דן את כל האדם. כל אדם שאתה לא מכיר אותו ולא יודע מה הוא, גם אותו מדרך המוסר תדון לכף זכות. עכשיו בואו נעזוב רגע את כל המהלך, ובואו ננסה לדמיין כמה פעמים יוצא לנו לדון לכף זכות שזה יוצא מצוות עשה דאורייתא, וכמה זה סתם איזה בן אדם ברחוב. בדרך כלל אנשים שאנחנו מתעסקים איתם, זה כמו שאמרנו, השכנים, החברים, הבני דודים, שאותם אנחנו מכירים ויודעים,
אני לא יודע אם להגיד 80% או 90%, אבל זה רוב ניכר מהמקרים, זה אנשים שאנחנו מכירים אותם. לעתים יוצא שאני נפגש עם איזה אדם ברחוב, אני לא יודע מה הוא, ובאמת לא כל כך משנה איך אני אדון אותו, אבל תדון גם אותו לקו זכות. אבל אם ברוב מוחלט של המקרים, מדובר במצוות עשה דאורייתא, אז צריך פעם אחת ללמוד את המצווה הזאת? צריך ללמוד את הדבר הזה. מה נותן לנו, מה זה נותן לנו? זה מצווה דאורייתא, אבל עד כמה הדבר הזה הוא יסודי ומהותי לדון לקו זכות, מה זה עושה? אז בואו נתחיל שלב אחרי שלב, נראה כמה נספיק. דבר ראשון, השאלה שנשאלת היא, למה הדבר הזה מופיע בהלכות לכאורה, בהלכות שופטים, הלכות דיינים, בצדק תשפוט עמיתך. זה פסוק שנאמר לשופטים, לדיינים בעם ישראל, לשפוט אותם בצדק, הגמרא דורשת מזה, למשל באים בעלי דין לפני הדיין, אז זה לא ייתן לאחד לעמוד ולאחד לשבת, למה? כי ההוא שאומר לו, אתה תעמוד, אתה אל תשב, מסתכלים טענותיו, הוא אומר, הוא מפלא אותי פה, אין לו פתחון פה, לא יהיה מסביר פנים לאחד ומזעיף פנים לשני, למה? כי בצדק תשפוט עמיתך, אתה חייב לתת איזון בין שני בעלי הדינים. אז זה הלכות הדיינים לומדים מהפסוק הזה של בצדק לשפוט עמיתך, ומאותו פסוק לומדים עבד את חברך לקו זכות. למה זה נכתב בדיני הדיינים? תכתוב ואהבת לרעך כמוך ותדון אותו לקו זכות. זה הרבה יותר מתאים שם בהלכות בפסוק שמדבר על בן אדם לחברו, אבל בפסוק שמדבר על דיני שופטים, שם החז"ל אומרים לו, תדע, התורה תמנה פה עוד מצוות עשה, לדון לקו זכות. למה זה נכנס שם? בהלכות שופטים יש שני הלכות מאוד מרכזיות בהלכות דיינים, ואומרים לבן אדם, אתה כשאתה בא לדון את חברך לקף זכות או לקף חובה, אתה דן אותו בעצם, שים לב לשני הדינים האלה. הגמרא אומרת, כתוב בפסוק, אמור לחוכמה אחותיית. אומרת הגמרא, אם ברור לך הדבר כאחותך שהיא אסורה לך אומרהו, אנחנו מדברים על דיינים, אם ברור לך הדבר כאחותך שיאסרו לך, תאמר את הדין, תפסוק את הדין. אם לא, אל תאמרו. זאת אומרת שדיין הולך לפסוק דין, הוא צריך להיות אחרי הדין מוחלטת במיליון אחוז. יש ויכוח בשני בעלי דין על, על, על דירה, על רכוש, על רכב, על כל דבר, דין פרוטה כדין מאה, כן? זה לא דווקא הדברים הגדולים האלה. הדיין מוציא פסק דין, הוא חתום עליו במיליון אחוז. אם כמו שאתה שואל אותו על אחותו שהיא אסורה לו, באותו מידת ודאות, הוא צריך לדעת גם את פרטי הדין הזה שהוא פוסק עכשיו. אבל הגמרא לא מסתפקת בפסוק הזה ואומרת עוד פסוק, דינו לבוקר משפט. אומרת הגמרא, אם ברור לך הדבר כבוקר אמרהו, ואם לא אבל תאמרהו. שואל הגאון מווילנה, למה שתי הפסוקים? אם ברור לך הדבר כאחותך שהיא אסורה לך, תאמר, אם לא אל תאמר, הבנתי. אומרת הגמרא, רגע, יש לי עוד פסוק. אם ברור לך הדבר כבוקר, תאמר, אם לא אל תאמר. למה צריך שני פסוקים? ואם שניים, למה אתה לא מביא ארבע? אומר הגאון מווילנה, יש פה שני נושאים. א', אם ברור לך הדבר כאחותך שהיא אסורה לך, זה הדין, זה השולחן ערוך. פתחת השולחן ערוך, אתה יודע את כל הסעיפים שנוגעים בעניין הזה, שהנושא שעומד לפניך, הנידון שעומד לפניך, דבקי, בכל הקצות החושן ותיבות המשפט וכל הוויכוחים שיש פה סביב הדבר הזה, אתה יודע מה ההלכה אומרת עד הסוף, עד הקצה האחרון, תאמר. אם לא, אל תאמר. כשבן אדם בא לדון את חברו, אומרים לו, בן אדם הרבה פעמים, הרי אנחנו עובדים לפי, באוטומט, הטייס האוטומטי עובד יותר מהר מאיתנו. אז רואים מישהו שעושה דבר שלא הכי נראה לנו, ישר בום. אפילו בתת הקרה, זה עובר בגלים התת-קרקעיים של המוח, חושבים מה הוא לא בסדר. רגע, פתחת שולחן ערוך, אתה יודע מה ההלכה במקרה הזה? אולי אתה לא צודק, בן אדם בטוח שהיושר והמוסר שלו, זה האמת האמיתית, ולפי זה הוא שופט את כל העולם. הלו, יש שולחן ערוך. בואו ניקח דוגמה. הגמרא אומרת שאם מגיע, החזון איש מביא את הדוגמה הזאת, עד כמה המוסרים של התורה, זה לא לפעמים זה לא המוסרים שלנו. מגיע, היום יש חיידרים, תלמודי תורה, ברוך השם, ילדים הולכים ומתחלכים שם, זה פחות שייך, אבל הגמרא אומרת, פעם היה בעיירה, היו הולכים לבית הכנסת, לבית המדרש החווה דעת, והיה יושב מלמד עם הילדים של העיירה, ומלמד אותם תורה. יום אחד, הגיע תושב חדש לעיירה, אומרים לו, מה המקצוע שלך, מה הפרנסה? אני מלמד.
ומתחילים ילדים להעביר מהמלמד הישן למלמד החדש. איך החזוני שאומר? אנשים אוהבים דברים חדשים, כן? תמיד אוהבים לחדש. כל יומיים יש לנו בחירות פה, ואז צצה דמות חדשה, ואז פתאום 20 מנדטים בסקרים. מה קרה? הוא חדש. עוד שבועיים בבחירות הבאות, הוא כבר יהיה מתחת אחוז החסימה. אבל היום הוא חדש, הוא נוצץ, הוא איזה משהו שנזכר ב-20 מנדטים. אז הגיע מלמד חדש, ומתחילים להעביר אליו. עכשיו העיירה כמרקחה. חצי אחד של התושבים, עומדים וצועקים חמאס, איך אתה מקפח פרנסה של יהודי, הוא מלמד פה, מזה הוא מתפרנס, ואתה בא ולוקח לו את הילדים. באים החצי השני ואומרים, הוא מלמד הרבה יותר טוב השני. בטח שאנחנו נעביר אליו את הילדים, הוא מלמד אותם הרבה יותר טוב. הוא מסביר, יש לו הסברה טובה, הוא ממחיש טוב את הדינים, את הפסוקים של התורה. ודאי צריך להעביר אליו, נהיה תור ובואו. מה ההלכה אומרת? אומר החזון איש, אין דיני השגת גבול, כתוב בגמרא ובבא בתרא, אין דיני השגת גבול בלימוד תורה, במלמדים שמלמדים תורה. אדרבה, שיהיה תחרות, ומי שיבוא ולמד יותר טוב, עוד יותר טוב. אם אדם פותח חנות מקולת מול החנות של החבר שלו, בית הדין, דבר ראשון, השגת גבול, מקפח את הפרנסה שלי, לוקח לי את החיים שלי. בהלכות מלמדים, אין את הדין הזה של השגת גבול. אומר החזון איש, אז בן אדם, הוא אומר, חצי הראשון של העירה שזועק חמאס, שעשקו את הפרנסה של מלמד הזה, הוא אומר, אם לפי ההלכה היה אסור למלמד השני באמת לבוא לפה ולהתחרות במלמד הראשון, אז היה צריך לגנות אותו בכל פה, היה צריך להרחיק אותו, היה צריך אפילו לדבר בגנותו אם יש צורך בשביל שהציבור לא ישלח אליו, הוא מונה את כל מה שהיה צריך לעשות, אבל הוא אומר, היות וההלכה פסוקה היא שאין את הדינים של השגת גבול, מי שידבר עליו נכשל בלשון הרע, מי שמגנה אותו עובר בלא תשנא את אחיך בלבביך, עובר בלא תשפוך בשפיכות דמים, הוא מונה שם 5 דברים שאפשר לעבור מי שמדבר ומקעיל קהילות נגד המלמד השני. הבאתי את זה כדוגמה שיש דבר שבן אדם חושב, זה לא בסדר שהמלמד השני הגיע. אין לו בסדר, השולחן ערוך מראה לנו מה בסדר ומה לא בסדר. ורק לפי השולחן ערוך תשפוט. אז כשאומרים לדיין, אם ברור לך הדבר כאחותך שהיא אסורה לך אמרהו ואם לא ואל תאמרהו, אז בסתר שם מוחבא עוד מצוות עשה דאורייתא. כשאתה דן את חברך, אם ברור לך הדבר כאחותך, זאת אומרת שאתה יודע מה ההלכה אומרת בסיפור הזה, אז אתה יכול להגיד. אבל לומר על סמך תחושות בטן, על סמך שלא נראה לך שהוא בדיוק לקח לך את החנייה, שסבתא שלך פעם הורי שלך כן או לא, זה לא עובד ככה. אתה חייב לדעת את ההלכה על בוריה לפני שאתה דן מישהו. לא רק הדיין בבית הדין, גם אתה אצלך בבית לפני שאתה דן בן אדם לכף זכות או חובה, תדע מה ההלכה אומרת. והדבר השני, אם ברור לך הדבר כבוקר, זה המציאות. בוקר זה לא הלכה, זה מציאות. עכשיו בוקר או לילה, עכשיו בוקר, כן? אז אם המציאות ברורה לך מכל צדדיה, שמעת חצאי שמועות ברחוב שפלוני הלך ופלוני עשה, והוא אמר וחשב, וכולנו הרי יודעים מחשבות, ואז לפי זה שופטים. ברור לך הדבר כבוקר, המציאות ברורה, החפץ חיים כמה פעמים לאורך כל הספר הוא אומר, לפעמים הוא אומר, במילה אחת משתנה כל התמונה. איך אתה דנת שני, אם אתה לא יודע את המציאות על בוריה אחד לאחד, לא מפה עדי, לא מפה עדים ולא מפה שמועות, את המציאות לדעת. אז התחלנו שלב ראשון. למה בצדק תשפוט עמיתך לדון לכף זכות כתוב בדיני המשפט? כי בדיני המשפט צריך לדעת את ההלכה על בוריה, אם הדבר ברור לך כאחותך אמרהו ואם לא אל תאמרהו. אתה צריך לדעת את המציאות על בוריה, לראות בעיניים ורק אז לדון, כמו דיני הדיין, ככה דיני האדם שדן לכף זכות או לכף חובה. אז זה פשטות הדברים, למה זה כתוב בפסוק של בצדק תשפוט עמיתך. וזה מצוות עשה דאורייתא אמרנו. אבל בואו נמשיך עוד שלב. אומר התפארת שלמה, אני צריך לדון לכף זכות. אני הולך ברחוב, אמרנו, דיברנו על ההוא שדרך לי על ציפורן חודרנית, וזה לא מוצא חן כל כך בעיניי, אז אני דן אותו לכף חובה. עכשיו הוא אומר, מה זה משנה לבן אדם? מה זה משנה כלפי שמיים? איך אני מתייחס לפלוני שעשה משהו? מה מעניין אותי מה הוא חושב עליי? זה מאוד מעניין אותנו מה חושבים עלינו, אבל הוא אומר, התורה עד כדי כך מקפידה, תדון את חברך לכף זכות, תדון אותו לכף חובה. נו, דפקת אותו, עשית משהו, מה קרה? אז תדון, מה ההיסטריה? תדון אותו לכף זכות, אוי ובוי אם לא, למה? מה קרה? מה יש בזה כל כך לדון לכף זכות? הקדוש ברוך הוא בדיוק יודע את הכוונות של כל אחד, אז זה לא משנה שום דבר. אני פה בעולם הזה, תדון לכף זכות, תדון לכף חובה, זה מעשה שלי וזה מעשה שלו, אומר רבי נחמן.
מה כל כך נורא בדבר הזה לדון לכף חובה? אומרת תפארת שלמה, דברים כדורבנות. אורו לנו בזה, אני אקרא לכם את לשונו, אורו לנו בזה, הוא שואל עוד יותר, הוא אומר, אם ההוא באמת עשה מעשה שלילי, כן? בוא נאמר שההוא רחמנא ליצלן, בן אדם עשה מעשה שלילי. אז אני דל אותו לכף זכות, עזרתי לו משהו? עזרתי לו משהו? אני דל אותו לכף זכות, ובשמיים יודעים שהוא חייב, שהוא לא זכאי. אז מה עשיתי? אומר התפארת שלמה, רבי שלמה מרבדובסק, אורו לנו בזה גודל כוח איש הישראלי, ורב פועלו בדיבורו בעולם הזה, אשר לו הכוח והיכולת להתעורר כן בעליונים למעלה, ככל אשר יצא מפיו. אין לחוב, אין לזכות. הייתם מאמינים? בן אדם בעולם הזה, בן אדם פשוט, אנחנו מדברים על דיינים, כל אחד, הרי אין אף כמיני, בצדק שפות המתחה נאמר לכל אחד, אם אתה אומר על השני דבר זכות, עוררת עליו זכות למעלה. אמרת עליו רחמנא ליצלן דבר חובה, עוררת עליו חובה למעלה. שאומרים בצדק תשפוט עמיתך, אתה באמת שופט אותו. אתה מעמיד אותו לדין בשמיים על המעשה שהוא עשה, אם דנת אותו לזכות, הועלת לו. דנים אותו גם בשמיים לזכות. אם דנת אותו לחובה, מחייבים אותו בשמיים. הוא אומר, אתם חושבים שסתם הרבי מברדיצ'וב, כל כך הרבה מדברים על הרבי מברדיצ'וב, שהיה סנגורם של ישראל, סמל ודמות בכל הדורות, זה סתם? הוא באמת לימד זכות בשמיים, והוא זיקה את עם ישראל בזה, כי הוא בדיבור שלו לא רצה לדבר על יהודי. מספרים על האדמו"ר מבלז, רבי אהרון מבלז. אין ספור סיפורים שהוא לא, מישהו היה אומר מילה. הוא אומר לו, לך תשטוף ידיים, תשטוף את הפה, אסור ככה לדבר. הוא לא היה אומר חסף שלו מחללי שבת. לא היה אצלו את המושג הזה, להוציא מהפה, אין יהודי מחלל שבת. אתם יודעים איך הוא היה קורא להם? הוא היה אומר ביידיש, האנשים שחושבים שזה יום שישי, יש כאלה שחושבים שזה יום שישי. ככה הוא קרא ליהודים שלא עלינו מחללי שבת. אין כזה דבר להגיד על יהודי שהוא מחלל שבת. יכול לעורר כתרוג. הם חושבים שזה יום שישי. מישהו אמר, הגבאי שלו אמר שהוא פעם ישב לידו, בארבע לפנות בוקר, והרבי היה תפוס בסרפים. זה היה ידוע אצלו, שהוא היה לפעמים נכנס לעולמות עליונים, וארבע לפנות בוקר עברה איזה מסעית. עשתה רעש גדול בתל אביב, בימים שהוא היה בתל אביב, לפני 50 שנה, 60 שנה. עשתה רעש מאוד גדול. אז הוא אומר, במחשבה, רק עבר לו במחשבה על הגבאי הזה, סיפר את זה הרב רייזמן בשם סבא שלו, הוא היה האיש שהיה שם, הוא אומר, עבר לו במחשבה, ככה, אם הוא היה יודע הנהג הזה, למי הוא מפריע פה, לאיזה צדיק קדוש עליון, הרב הקדוש מבלז, אם הוא היה יודע למי הוא מפריע פה, הוא לא היה עושה כזה רעש. הוא אומר, הרבי תפס את המחשבה שלו, ואמר לו, הוא נוסע להביא חלב לישיבה. אפילו אל תחשוב שלילי על הנהג מסעית שעובר פה למטה, ועושה רעש, תחשוב עליו חיובי, הוא הולך להביא חלב לישיבה. הצדיקים האלה לא סתם עשו את הדברים האלה, הם באמת עוררו זכות בשמיים, אבל את הדבר הזה, נתקלים האלה נתנו גם לנו, אנשים פשוטים, תדבר טוב, יהיה טוב. אתה בפה שלך, הוא אומר, גודל כוח איש הישראלי, כשהוא מדבר, מתעורר כאן בעליונים למעלה, ככל אשר יצא מפיו, אין לחוב, אין לזכות. הוא אומר, אני אביא לכם ראיה מגמרא. שלא תחשבו שזה חידושים שלי, אומר הרבי מרדומסק, אני אביא לכם ראיה מגמרא. הגמרא אומרת שהיה רבא, המורה רבא, פגש את אליהו הנביא, לא פחות ולא יותר. הוא שואל אותו, הגמרא מרתקת במיוחד, הוא שואל את אליהו הנביא, מה עושה עכשיו הקדוש ברוך הוא? תראו איזה שיח שרפי מעלה. רבא המורה שואל את אליהו הנביא, מה עושה עכשיו הקדוש ברוך הוא? הוא אומר לו אליהו הנביא, הקדוש ברוך הוא יושב ואומר ממרות, הלכות, חידושי תורה בשם כל התנאים, רבי שמעון, רבי יוסי, רבי יהודה, רבי אלעזר בן עזריה, כולם חוץ מרבי מאיר. בשם רבי מאיר הוא לא מדבר. למה? הוא למד תורה מאחר, הוא למד תורה מאחר שפקר ויצא לתרבות רעה. אז בשמו הקדוש ברוך הוא לא אומר הלכות, לא אומר חידושי תורה. אמר לו רב אליהו הנביא, אני לא מבין, רבי מאיר רימון מצא, תוכו אכל, קליפתו זרק. הוא לקח ממנו רק את הדברים החיוביים. אמר לו, הנה אני שומע. עכשיו אומר הקדוש ברוך הוא, בני מאיר אומר כך, בני מאיר אומר כך. אומר התפארת שלמה, רגע, רגע, רגע. הקדוש ברוך הוא לפני זה חס שלום, אסור לעלות על דל שפתיים. לא ידע קודם שרבי מאיר רימון מצא, תוכו אכל, קליפתו זרק? עכשיו רבא חידש לו את זה. אומר, הנה לך תראה שכל מה שמתחולל בעולמות העליונים, מגיע מכאן, מהפה של אנשים.
אז היה צריך שרבא יגיד את המילים האלה, רימון מצא, תוכו אכל קליפתו זרק, בשביל שכביכול הקדוש ברוך הוא יקבל את הדברים, ויתחיל להגיד ממרות וחידושי תורה, גם בשם רבי מאיר. לפני זה הוא לא עשה את זה. כלפי שמיה הכל גלוי וידוע. אבל הכוח ניתן בפה שלנו. לזכות וחס ושלום להפך. והיה צריך את רבא שיגיד את זה על רבי מאיר, לא פחות ולא יותר, בשביל שהקדוש ברוך הוא יגיד ממרות גם בשמו. תראו עד איכן הדברים מגיעים. לכן הוא אומר, אהרון הכהן, איך הוא היה מוכיח את עם ישראל? הוא לא היה בא לאף אחד ואומר, אבלה לא נמצא בשפתיו. ורבי משיב מאבון כתוב על אהרון הכהן. למה? הוא לא היה אף פעם בא ואומר למישהו, למה אתה עושה כך? למה אתה משקר? למה אתה מחלל שבת חס ושלום? למה? אין דבר שלילי על השפתיים. דבר שלילי בשפתיים זה דבר שלילי בעולמות העליונים. לא אצלי אומר אהרון הכהן. הוא רק בדרך אהבה וחיבה, כמו שמספרים על החפץ חיים, שהוא פעם מצא איזה חנווני שפתח את החנות בשבת. הוא אמר, צריך להוכיח אותו. אמרו לו, לא, אין לי מי לדבר. הוא אומר, בוא ננסה. נכנס אליו, התוכחה של החפץ חיים. הוא אמר לו, מה שלומך רבי יהודי? אמרו לו, ברוך השם, יש פרנסה? לא מתלונן, ברוך השם יש פרנסה. יש אישה, יש ילדים? ברוך השם, יש לי אישה, יש לי בן ובת. יש בית לגור, יש בית לגור. ברוך... מה, אני שומע שאין לך תלונות, אתה מרוצה. הוא אומר, מרוצה ברוך השם. הוא אומר, תגיד, אתה מרוצה מהקדוש ברוך הוא. אתה לא רוצה שגם הקדוש ברוך הוא יהיה מרוצה ממך? למה אתה פותח את החנות בשבת? אתה לא רוצה שהקדוש ברוך הוא גם יהיה מרוצה ממך? הוא קם ויצא וסגר את החנות. אמרו התלמידים שהיו שם, תראו מה זה נקרא הוכיח תוכיח. אצלנו מצטער הוכיח תוכיח, לצחוק, להניף את האצבע. לא, לדבר ברכות, באהבה, בשלום ובמישור הלך, ורבי משיב מאבון, ואבלה לא נמצא בשפתיו. לא לעלות על השפתיים את הדברים השליליים, לא בצורה של גידוף, של קינטור, רק בצורה של קירוב. הרי היה כתוב שאהרון הכהן היה מתקרב לחוטאים, והיה מקרב אותם, ומשוחח איתם, מתרוע איתם, ואותו אחד היה מלא בידי, אומר, אם הוא היה יודע מה אני עשיתי, הוא היה מדבר איתי אהרון הכהן, וככה הוא היה מחזיר בתשובה, אבל לא דרך אבלה נמצא בשפתיו, כי מה שעולה על דל שפתנו, משפיע למעלה. אז שוב, בצדק תשפוט עמיתך מהלך שני, אתה שופט את עמיתך כשאתה דן אותו. אם תדון אותו לזכות, נתת לו מתנה. דנים אותו עכשיו בשמיים לזכות. אם חס ושלום ההפך, נתת לו עונש. אתה, בפה שלך, כאן בעולם הזה, מעורר את הדברים האלה בעליונים. אז ברור למה זה כתוב בצדק תשפוט עמיתך, אתה שופט את עמיתך. אבל בוא ננסה עוד מהלך. אומר החפץ חיים, זה בצדק תשפוט, אתה שופט, ולא רק את עמיתך, אתה שופט גם את עצמך. אומר החפץ חיים. אנשים לא יודעים איזה עוצמה יש להם בפה, הם לא יודעים מה הם יכולים לזכות, מה יכולים להפסיד. הוא אומר, דברים כדורבנות. הגמרא אומר שמי שדן לכף זכות, דנים גם אותו לכף זכות. נכון? אז אמרנו, מה מועיל לבן אדם שנדון אותו לכף זכות? הסברנו מה זה מועיל, אבל הוא שואל שאלה עוד יותר. מה זאת אומרת שבשמיים ידונו אותו לכף זכות? מה זה הפרס הזה? אם אנחנו כבני אדם אומרים לנו, אתה רואה מעשה, המעשה זה חתום, נעלם, אנחנו לא יודעים אם הכוונה שלו טובה, חיובית או שלילית, תדון לכף זכות ובזה אתה תעורר עליו זכות למעלה. אבל מה הפירוש שבשמיים כשכר ידונו אותך לכף זכות? בשמיים יודעים הכל. מה שייך בשמיים לדון לכף זכות אותי, אם בשמיים המעשה שלי, למעלה בשמיים המעשה והכוונה והדקויות של הכוונה, כל מצווה, כמה פניות, כמה לשם שמיים, הכל גלוי וידוע. אז מה שייך שידונו אותי לכף זכות? אומר חפץ חיים, שייך וגם שייך. כי הוא מדבר על יום הדין הגדול והנורא שיהיה לעתיד לבוא. אבל זה שייך לכל אחד גם בחיי היום יום, ונקווה שנגיע ליום הזה זכאים. אומר חפץ חיים, אם ייקחו, ייקוב הדין את ההר, כמו שאומרים, וישימו את כל החטאים שבן אדם על הכף חובה רחמנא ליצלן, ואת המצוות על הכף של המצוות, על הכף של הזכויות, אומר מצבנו גרוע עד מאוד. לא נעים לומר, אבל הוא אומר, העבירות הן עבירות, אבל אנחנו יודעים כמה אנחנו עושים את זה, והמצוות הוא אומר, כמה הן שוקלות. מצוות צריך לעשות בשלמות, בדקדוק ההלכה, באהבה, בשמחה, בהתלהבות. אנחנו, יד איניש בנפשי, אומרת הגמרא, אדם יודע בעצמו עד כמה הוא רחוק מהדברים האלה.
אז איך יש לבן אדם סיכוי שכף הזכויות תכריע? מישהו לא החפץ חיים כמובן. איך כף הזכויות תכריע? אומר החפץ חיים, הקדוש ברוך הוא אבא רחום, ורוצה לדון אותו לכף זכות. הוא לוקח כל עברה ואומר, תראה, דור חלוש, 2021 עוד מהתשפ"א, אנשים, עם כל פגיעי הטכנולוגיה, קשה לדון אנשים בכזה מצב. באמת, היצר כל כך חזק היום בדור הזה. בודקים את המצוות, אומרים, מה אתה רוצה מבן אדם? שבכזה דור, תגיד תודה בכלל שהוא הלך ודליק נרות חנוכה, אתה עוד מחפש שהוא יעשה את זה בהתלהבות, בשמחה, ידקדק בהלכה עד הקצה האחרון. יש גבול כמה אפשר לדרוש מאנשים בעקבות הדי משיכה. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא מסוגל לומר כאלה דברים ולזכות את הבן אדם, לצמצם את העבירות, להוריד אוויר, להסיר אותם כאלה קטנים, ולקחת את המצוות ולעשות אותם. ומה זה תלוי? הוא אומר, בהנהגה של הבן אדם בעולם הזה, ככה ההנהגה איתו למעלה. מי שלוקח את הבן אדם, את הזולת, את האדם השני, ורואה בו את הדברים החיוביים, ומגדיל אותם, ומנפח אותם, ואת הדברים השליליים, הוא מעלים מים, הוא אומר, מה, אני מחנך שלו, אני צריך לדון אותו? לא מתערב, אני רק רואה רק דברים חיוביים בבן אדם. זה הוא אומר, גורם, אם מי שדן לכף זכות, דנים אותו למעלה לכף זכות, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא לוקח איתו את ההנהגה של חסד ורחמים, מקטין את העבירות שלו, ומגדיל את המצוות שלו, ויש לו זכות, יש לו את הסיכוי, שכף הזכויות תכריע. במה זה תלוי? בהנהגה של בן אדם בעולם הזה. תראו את הלשון שלו, הוא אומר פה, כל זה תלוי לפי ההנהגה שהנהיג את עצמו בימי חייו עם הבריאות. אם דרכו לדון לכף זכות, ידון אותו גם אותו לכף זכות. הוא אומר, נקל לאדם להעלות על עצמו שם צדיק או רשע בהנהגה הזאת של לדון לכף זכות. אם נלך לפי שורת הדין, קשה מאוד לבן אדם לצאת בדין זכאי, לצאת צדיק. אבל הוא אומר, אתה בהנהגה הזאת של לדון לכף זכות, יכול להעלות על עצמך שם צדיק, ואם חלילה הפוך, אז להעלות על עצמו שם רשע, רחמנא ליצלן, על ידי ההנהגה הזאת של לדון לכף זכות. אז זה בצדק תשפוט לא רק את עמיתך, בן אדם שופט את עצמו. בן אדם יבוא אחרי 120, יבוא בראש השנה ביום כיפור, יבוא ביום הדין הגדול, שכבר יהיה בעזרת השם בקרוב ימינו בבית משיח צדקינו. ואומר, איפה הנה, הנחת תפילין, שמירת שבת, הוא עשה כמה מצוות בחיים. אומרו לו, לנו יש פה, איך קוראים לזה, ברומטר, אבן בוחן אחרת, דנת לכף זכות, בוא תראה איך שהכף של הזכויות מכריע. אם לא, החפץ חיים אומר, אין לבן אדם סיכוי. הסיכוי של הבן אדם שידונו אותו לזכות בשמיים, על כל מה שהוא עשה, יש אפשרות, והקדוש ברוך הוא אב הרחמים ורוצה לעשות את זה, אבל זה תלוי בהנהגה של בן אדם. אי אפשר לתת לבן אדם למעלה, שזה עולם האמת, לדון אותו בכזה צורה של הנהגה, אם הוא לא יתנהג ככה. אם הוא מגיע עם הנהגה כזו, אז במידה כנגד מידה, גם אותו דנים בהנהגה הזו. אפשר כל דבר חובה לדון לכף זכות, וכל דבר זכות חס ושלום ההפך. זה השאלה ברצון של הבן אדם. וככל שהרצון של הבן אדם, ככל שהוא מתנהג יותר בצורה הזו, הוא יודע לאן זה יכול להוביל אותו, הדרך סלולה. ועוד יותר מזה, אנחנו כמעט במהלך רביעי כבר, יודעים את הסיפור של כבשת הרש עם דוד המלך. כן? בא הנביא ואמר לו סיפור שלם עם האחד, עם שכן עני, שהיה לו רק כבשה, והשכן העשיר גנב לו את זה, והוא אומר, בין מוות האיש או, אמרנו נתן הנביא, אתה האיש. אומר הבעל שם טוב הקדוש, דנים את האדם מדעתו ושלא מדעתו. מזמנים לבן אדם בימי חייו כל מיני סיטואציות שהוא שפט אנשים אחרים בסיטואציות האלה לחובה. אומר, זה רשות, זה לא בסדר, זה מגיע לו על זה עונש, רחמנא ליצלן, יש לו מה להגיד על כל דבר ועניין. מזמנים לו סיטואציות דומות, כמו שנתן הנביא עשה לדוד המלך. ובן אדם מדבר, אחרי זה באים ומראים לו, תשמע, הנה מה שעשית, רשום פה, הנה הפסק דין שאתה בעצמך חרצת לעצמך. אתה נתת את הפסק דין הזה. שבן אדם לא יהיה לו תרומות, תגיד, לא, למה דנים אותי לכף חובה? למה אתם לא מנסים להתגמש איתי? מותק, רשום פה מה אתה עשית, ומה כבוד קדושת הדיין, אתה בעצמך דנת על כזה סיפור, סיטואציה כזו או אחרת, אבל אותו דבר אתה דנת. הנה דנים את האדם מדעתו ושלא מדעתו, הכוונה שלא מדעתו, מזמנים לו את הסיפורים האלה, כפי איך שהוא דן אותם, אחרי זה יש למעלה, מראים לו בסרט, הנה מה שאתה אמרת וזה מתאים לך.
אז בצדק תשפוט עמיתך, זה לא רק את עמיתך, זה גם את עצמך, ואת עצמך עד הסוף, את חריצת הדין של בן אדם לעצמו, הוא בעצמו עושה. שווה לא לדון לקו זכות? שכה אני אומר, לא לדון זה, זה, זה בן אדם קורא בור לעצמו, רחמנא ליצלן. עוד מעט 10 בטבת, סוף השבוע, יום שישי. אנחנו מאוד לא רוצים לצום ב10 בטבת. רוצים להיפגש בעזרת השם יום משיח בבית, בבית המקדש, בלי מסכות, בלי קורונה, בלי צרות, בלי בעיות, להיות שמחים ומאושרים. אבל אם חס ושלום בן אדם משחרר את הפה שלו, לחובה כלפי מי שרק לא יהיה, הוא מעלה חובה בשמיים על עצמו, על אחרים, כמו שלמדנו. נו, איך יבוא משיח ככה בכזה צורה? מי יודע בכמה מילים שאנחנו מוציאים מהפה, אנחנו שמים ברקסים למשיח, אומרים, אתה עוד לא יכול לבוא, כי פלוני וגלוני עשה כך וכך. אז אם הייתי חושב שזה נשאר ביני לבין עצמי, ביני לארבע קירות, זה לא בסדר, אבל זה לא נשאר פה. זה עולה למעלה, ואומר התפארת שלמה, זה משפיע למעלה. אז איך אנחנו נרצה להביא לפה את המשיח, עם חס ושלום, אדרבה, חיובי לכל בן אדם. לראות רק את הטוב. תאמינו לי, החיים של הבן אדם מעצמו, עכשיו רווחים לא בשכר ועונש, לא בעולם הבא, לא משיח, לא כלום. בואו נדבר על עצמנו. הסתכלו, כל אחד יכול להסתכל על הסובב אותו. איזה חיים באמת מחויכים ומאושרים יש לאנשים האלה, שאנחנו לפעמים נוטים להסתכל עליהם כעל תמימים כאלה, נאיבים, שרואים רק טוב, וכולם אצלהם צדיקים, וכולם נחמדים, וכולם טובים, ואף אחד לא מסתכל, לא מתכוון לעשות רע, אבל האנשים האלה חיים טוב, הם מחייכים, הם שמחים, הם חברים של כולם, כולם אוהבים אותם. אנשים שטוב להם בחיים, אני מדבר על חיים פה בעולם הזה, מי האיש שחפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב. אומר דוד המלך, מה זה אוהב ימים לראות טוב? הוא לא ידע עברית, דוד המלך היה לא היה מקומי. אוהב לראות ימים טובים. מה זה אוהב ימים לראות טוב? מי האיש שחפץ חיים? אוהב ימים, אתה רוצה חיים טובים, פה בעולם הזה, אתה רוצה ימים יפים, לא לקום על הבוקר להתעצבן על השכן, ועל החבר שתפס את החנייה, ועל ההוא שעמד על המקום שלך בבית כנסת, ועל הבוס בעבודה. הצורה הזאת של החיים, של הרטינות האלה, הרב שך פעם אמר למישהו, הוא בקש איזה קבלה טובה לקבל על עצמו. אומר לו, תקבל על עצמך, לא לרטון, לא לרטון. הוא חשב מי יודע מה יגיד לו, להתחיל לעשות כוונות הארי בתפילת 18. אומר לו, אנחנו לא שמים לב כמה על כל צעד ושעל, יש לנו תלונות והתמרמרויות על כל הסובב, בתוך המשפחה, בתוך החברה, בבית כנסת. הוא אומר, תוריד את הרטינות. מישהו אמר לי, שהוא קיבל על עצמו, ניסיתי את זה ולא הצלחתי את זה, אבל אותי אני מזכיר. אבל הוא אומר, אני מורי, הורדתי את המילה, למה מהלקסיקון? למה לקחת? למה עשית? למה פיזרת? צועקים על הילדים, נכון? למה אתה לא מסדר את החדר? הוא אומר, אין למה. כל משפט שאני הולך להגיד, למה? מי בא לעזור לי לסדר את החדר? לא יותר נחמד עם הילדים? מי יודע אולי מישהו יכול לעזור? אוקיי, אין למה. הלמה הזה הוא מתכון לרטינות, להתמרמרויות. וההתמרמרויות האלה כלפי עצמנו, כלפי הזולת, לא עושים לנו טוב, לא כאן ולא בעולם הבא. אז מי האיש שחפץ חיים, אוהב ימים? יש הצעה, תתחיל לראות טוב באנשים, תתחיל לראות חיובי, זה לא משנה אם זה הבן זוג, זה הילדים, זה התלמידים בחדר, בבית ספר, בשכנים, יש בכל בן אדם צדדים חיוביים, ויש גם את הצדדים הפחות נחמדים, אם אנחנו רוצים את החיים היפים שלנו, בואו נתחיל לראות טוב, האמינו לי נהיה מאושרים בעזרת השם. נזכה להיפגש באמת עם משיח צדקנו, עוד השבוע בעזרת השם. תודה רבה, וכל טוב.